לשבת בנוח. תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה תנשמו עמוק עמוק. פעם שלישית, תנשמו עמוק. ולהרגיש את הדופק. שימו לב לנשימה. תרגישו את הגוף, את השרירים. שחררו את כל המתח מהרגליים, כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן, את החזה, את הגב. שחררו את הכתפיים, השכמות, הידיים. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. עשר. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל בסדר. מבקשים הגנה, הדרכה וריפוי. אנחנו מבקשים את ההדרכה שהכי נכונה לנו, שתהיה איתנו. אנחנו מבקשים מעטפת שקופה אבל אטומה שעוטפת, שומרת ומגנה עלינו. רק האנרגיות הנכונות ביותר יכולות לתקשר ולהתחבר אלינו. אני מבקשת לשים הפרדה, מעטפת סביב החדר, סביב כל המתחם. תרגישו איך שקרת הכתר נפתחת.
תרגישו איך כל צינור הפרנה מהכתר עד הבסיס מתרחב, נפתח. יכולים להעביר מים ואור דרך צינור הפרנה. לנקות, לטהר, להרחיב אותו. תרגישו איך כל מרכזי השקרות לאורך הצינור מתמלאים בצבע שלהם ונפתחים. תרגישו את הצבע הלבן ממלא את שקרת הכתר. השקרה נפתחת, מתרחבת. יכולים להרגיש בראש כמו כתר רחב, מואר, נקי. דרכו כל הידע יכול לזרום אליכם. תרגישו איך שקרת העין השלישית מתמלאת בצבע הסגול. השקרה רחבה ונפתחת. תרגישו איך היא נפתחת קדימה ואחורה. כל האזור מתמלא בצבע סגול. חבר אתכם לכל היכולות הנעלות שלכם. כוחות התקשור, לכוחות הריפוי. כוחות הטלפתיים לראייה החושית. איך הגרון מתמלא בצבע הכחול והוא נפתח ומתרחב. והשקרה נפתחת קדימה ואחורה. מחזקת בכם את יכולת הביטוי להגיד, לומר, להסביר בצורה הנעלה ביותר את כל הידע שמצונר אליכם. תרגישו את הירוק והעברות בלב. מחברים אתכם את תודעת האחד. להרגיש אחד והתאחדות עם כל היקום כולו. קבל כל אדם, כל חי באשר הוא. אהבה ללא תנאי וללא תלות. קבל את עצמכם כמו שאתם באהבה ללא תנאי. וללא תלות. קבל את עצמכם בקבלה מלאה. תרגישו איך הצהוב ממלא את מקלעת השמש. תרגישו איך אתם מתחברים לשמחה. לקבלה של החיים בצורה מלאה. תאפשרו לכל הרגשות שעוצרים אתכם להשתחרר. והצבע הצהוב ממיס את כל הפחדים ואת כל הכעסים. כל הרגשות שעוצרים אתכם. מול הצהוב למלא את השקר והשקר נפתחת קדימה ואחורה. תרגישו את הכתום ממלא את שקר תהרה. חבר אתכם למרכזי המרכבות, מרכז הנשמה. תרגישו איך שקר תמין מתמלא. צבע כתום חזק, בוהק. מחברת אתכם לנשיות, לגבריות, לתשוקה לחיים. מחזקת בכם את אנרגיית היצירתיות. תרגישו
תרגישו את האדום בשקרת הבסיס. חבר אתכם למציאות, לעולם הפיזי. מול הצבע האדום לשחרר את כל פחדי ההישרדות. את כל הקשיים להתחבר לממד הארצי. קבל את החיים כמו שהם. תרגישו את האדום ממלא את השקרה. תרגישו את החום ממלא את שקרת כפות הרגליים. מקרקע אתכם בחיים, במציאות. לדעת להתנהל נכון בעולם הפיזי. תרגישו את השחור בשרקת האדמה. בנקודת החיבור של הפיזי, העוצמתי ביותר שהופך להיות לרוחני. נקודת ההיפוך בין הרוח, בין החומר לרוח. לשקרות להיפתח, להתרחב. תבקשו מהשקרות הרוחניות להיכנס לתוך הגוף. תאחדו אותם ביחד. תרגישו איך שקרת הבסיס מתאחדת עם שקרת הבסיס הפיזית. כאילו שאתם מוכנים להרפות, לוותר, לשחרר. תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תראו מרכבה מאוחדת, מאחדת את שתי השקרות בשקרת הבסיס. אתם יכולים להפעיל אותה, לקבל, להרפות, לקבל ולספוג אהבה רוחנית משקרת הבסיס. לעצמכם, אלוקים, אני מבקש את האהבה הרוחנית לעצמי. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. שום משקרת המין הרוחנית להתאחד עם שקרת המין הפיזית. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. כמו מרכבה שקושרת את שתי השקרות ביחד. מי שרוצה יכול להפעיל. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית. Thank you.
ואהבה רוחנית ממרכז שקעת ההירה. תרבו, תאפשרו לעצמכם לקבל. פשוט תספגו את האנרגיה. שימו לב לתחושות בגוף. מקלעת השמש הרוחנית להתאחד עם מקלעת השמש הפיזית. והוא מרכבה שקושרת אותם ביחד, אפילו אותה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. משקרת הלב הרוחנית להתאחד עם שקרת הלב הפיזית. תראו מרכבה במרכז השקרה, תוכה אותיות יהודי ובי. תפילו את המרכבות, פשוט תגידו את זה. תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תשחררו, תקבלו. שקרת הגרון הרוחנית, תאחדו אותה עם שקרת הגרון הפיזי. תראו מרכבה שקושרת ביניהם. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. משקרת העין השלישית הרוחנית להתאחד עם שקרת העין השלישית הפיזית. תראו מרכבה שקושרת ביניהם. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית. שימו לב לתחושות שיש לכם בתוך הגוף. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.
תאפשרו לשקרת הכתר הרוחנית להיכנס לשקרת הכתר הפיזית. תרגישו איך השקרה נפתחת, מתרחבת. תרגישו את האנרגיה זורמת מתוך השקרה אליכם. תספגו, תאפשרו לעצמכם לקבל. בואו תהיו בשקט. תרגישו איך הראש שלכם נפתח מול הגוף, לתודעה, לספוג את כל האנרגיה. אתם יכולים לשאול כל שאלה שתרצו. תהיו בשקט, תקבלו את התשובה. שימו לב איך היא מגיעה אליכם. אם זה תמונה או תחושה או אנרגיה או ידיעה, טלפתיה, תאפשרו לעצמכם לקבל. תמשיכו מכאן את המסע שלכם לבד.